לאבותינו הקדושים בתור אמר מצג מיה כמו שבר הנשיא מדוד ושלום אליה הנביא ושע הנביא בכל הקהילות הקדושות בתור דיווח כל בעלי הברכה השנתית של הפצת המעיינות תזכו לאריכות ימים שפע ישוע ברכה שמחה ונחת וכן ירצו ונאמר אמן. השיעור היומי שיעור תקכ"ב 922 בן פורת יוסף. בכל יום יש יציאת מצרים לשונו הקדושה, והנה בכל דור ודור בכל יום ויום חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא היום ממצרים. זו משנה במסכת פסחים, לשון המשנה שם בפסחים פרק י' משנה ה', בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, שנאמר והגעת למנחה ביום ולאמור בעבור זה עשה אדוני לי וצאתי ממצרים. לפיכך אנחנו חייבים להודות להלל, לשבח, לפאר, רומם, להדיר, לברך להלל וקלס למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלו. הוציאנו מהעבדות לחירות, מהגון לשמחה, מאבל יום טוב, אפילו לא גדול ושיבוד לגאולה, ונאמר לפניו, הללויה. אז רואים שבמשנה כתוב בכל דור ודור, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. בבעלת הניה מוסיף שהחיוב הוא לא רק בכל דור ודור, אלא בכל יום ויום. כלומר יציאת מצרים לא הייתה רק פעם אחת לפני זה 4,000 שנה, שלפני כמה אלפי שנים היה איזה דור שיצאו ממצרים, אלא זו פעולה שקורית בנפש של כל יהודי כל יום. בכל יום יש לנו יציאת מצרים מחדש. יש יציאה מהמיצרים, מהצרות של האדם, מהנקודות שמאפילות על החיים שלו, מהנקודות שמכבידות על החיים, שמכבידות על קדושה, כל מיני ניסיונות שתוקפים את האדם, כל מיני אתגרים שאדם חווה, לא מרצונו ולא מחשקו ואהבתו, כל מיני סיטואציות שפוקדים את האדם. שיהודי נהוג בקדושה זה זכות מאוד מאוד גדולה. תדעו לכם, בדור שלנו זה זכות להיות קדוש. זה זכות גדולה להיות קדוש. באשרי מישהו קדוש באמת. כשאדם קדוש באמת, הוא רואה ברכה גדולה מאוד. גם שכינה שורה עליו. כמו שהוא לא נפרד מהשכינה, השכינה לא נפרדת ממנו. תרם יקראו, ואני אענה. וזה זכות גדולה מאוד. אשרי מי שיודע כמה חשוב הנקודה הזאת. וזה כאן נעוץ סוד ההתחדשות של האדם כל יום. ההתחדשות כל יום, כל יום, כל יום. אין ישן בתורה, כל חדש, כל הזמן. רמח איברים שסגדים. אצל אישה רנה באיברים שסגדים. כמו שכל חודש גוף עובר זה אוברול, ככה גם בנפש, ברוח ובנשמה, אבל בכל יום, בכל יום, בכל יום. לב טהור ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. בפסוק הזה נעוץ הסוד של הפרדת הקליפה במשכת הקדושה אל האדם. לכן בשביל זה צריך להיות כל הזמן בלעת קודש, יש קודש כלפי מעלה. לכן לשונה הקדושה, בכל יום אנו קוראים פרשת קדש לכל בחור, כדי להזכיר לנו את יציאת מצרים. שם כתוב כי בחוזק יד, כי בחוזק יד, הוציאך אדוני ממצרים. במילה כי יש טעם יתיב, כי בחוזק יד, זה כמו עצירה, זה ברקס. בשביל שנעצור לרגע, ונזכור את עניין יציאת מצרים. יבוא אדם וישאל, אולי כבר יצאנו ממצרים מזמן. אגב, בספר קבלה מבואר, לכאורה, הוציאנו ממצרים? אנחנו יצאנו? אבותינו יצאו ממצרים, לא אנחנו. מה זה הוציאנו אנחנו? יצאת ממצרים? איך יצאת ממצרים? אני לא הייתי במצרים בכלל אף פעם. אבות, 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 אבותינו היו במצרים. קבלה מבואר, שכל נשמות ישראל, כולם, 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 בלי יוצא מן הכלל, ירדו בשתי סיטואציות. כולם היו בגלות מצרים, וכל נשמות ישראל במתן תורה במעמד הר סיני. אז אומרים, יצאנו, אנחנו בעצמנו, כי כל הנשמות שלנו היו ביציאת מצרים. לכן זה יצאתם מצרים. יבוא אדם וישאל, אבל אני כבר יצא ממצרים מזמן. נכון, יציאה גשמית הייתה לפני הרבה שנים. אף על פי כן אנחנו צריכים להרגיש, הרגש בלב, בכל דור ודור, בכל יום ויום, יציאת מצרים מחדש. אומר הרבי מלובביץ' בקוטי שיחות, זה לשונו. כתוב, אלה מסעי בני ישראל אשר יצאנו מארץ מצרים. מסעי, שון רבים. ידועה קושייה,
בני ישראל יצאו ממצרים מסע אחד בלבד, מסע מרם סוכות, שם מסעות הרי היו הרבה לאחר שיצאו כבר ממצרים. למה נאמר מסעי שון רבים? זה יפה תוכן מבית המסעות שהם ממצרים עד ארץ טובה ורחבה. מסעם הראשון, אף שיצאו בו ממצרים ונכנסו ממילא למרחב, נחשב עדיין לגבי דרגה הנעלית יותר כמצרים. וכך נזקקו למסע נוסף כדי לצאת גם ממצרים. זה אם כן מובן הביטוי אלה מסעי שון רבים. שכן גם מטרת שאר מסעות היא לצאת מהמצרים. עד להגיע לירדן ירחו תכלית העילוי. כלומר שגם היציאה שיודעים מהחושך לאור היא באה בשלבים. הגמרא אומרת כמו הגאולה. הגאולה כמו עלות השחר. הבוקר לא מאיר ברגע. מה בשנייה נהיה עלות השחר זריחה? לא. כך שבעים 2 דקות. דעות מסוימות 90 דקות. למה צריך לשעה ורבע, שעה וחצי? כדי לעבור שלב אחרי שלב מהחושך לאור. כי מקחת היא אור, אדם יעיבר, חס ושלום. דו לכם אם כל העולם יעיר ברגע, חדש שם כל העולם יאבד את הראייה. זה מאוד מסוכן, לכן לאט לאט העולם עובר, שלב של אור כמו לאט לאט, עובר למצב של חושך. וככה זה גם אותו דבר, גם בפעולה הנפשית. כדי שיהודי יצא מהמצרים, הפרטי שלו, מהצרות, צריך שלב אחרי שלב אחרי שלב, וככל שאדם עובר ימים של חושך יותר ואפלה יותר, סימן ושמאמינה שהוא לפני אור גדול יותר. צריך להיות חכם איך לנהוג גם בימי האפלה כהכנה לימי אורה. ממשיך אבא הקדוש הרב אומר, גם מצוות תפילין מרמזת ליציאת מצרים. במילה מצרים יש מ' פתוחה בתחילתה ומ' סתומה בסופה. מם פתוחה זה מעשה, ומסתומה זה מחשבה סתימה. תפילין שיליית מנחות על הזרוע זה מם פתוחה, מם ראשונה, כנגד חלק המעשי. מניחים תפילין בפועל. תפילין של ראש, מם סתומה, כנגד חלק המחשבה שהיא במוח. לכן מיד אחרי יציאת מצרים בעציבו, שבעת ימים תוכל מצות. שבעת ימים כנגד שבע צלעות של השינים. תפילין של ראש חקוקה עוד שין מימין ומשמאל של הבית. כאשר אחת יש לה 3 צלעות, לשנייה 4 צלעות, לשבע צלעות. כל תכלית של עבודת השם היא להגיע לשלמות וחיבור מחשבה דיבור מעשה. קבלה מבואר בכוונות התפילה שם בעל שם טוב כמובן, שלעולם במחשבה יאיר שם יהיה ברוך הוא, בכל יאיר שם הוויה, ובדיבור יאיר שם אדני. הדיבור זה חלק המייסה, כמעט שפת אבי המייסה. אז זה חירות של יבוק, יעננו ביום קורנו. ויש בו הרבה סודות עליונים, שיודע, חבר כל היקום, חבר שמיים וארץ, וגם אם שבע יפול צדיק וקם, וכוח הייחוד הזה יכול לעלות מעלה מעלה. בפרט במקווה יש בו הרבה עניינים, תראו כוונת הבעל שם טוב. הבעיה שבאמצע הדרך בין המם של המחשבה למם של המעשה נמצא יצר, שהוא מונע מאדם לחבר את המחשבה למעשה, וזה מה שרוב הדור שלנו סובל מחוסר ריכוז, פיזור הנפש והדעת, וניתוק כמעט מוחלט בין המחשבה למעשים. המחשבה במקום אחד והמעשים במקום אחר לגמרי. הבעיה שבאמצע בין המם של המחשבה למם של המעשה, נמצא היצר שמונע מאדם לחבר את המחשבה למעשה. העבודה של התפילין היא להכניע את היצר. יצר גמטריה שין. התפילין של ראש כאמור יש שין מימין ושין משמאל. אחת מכניע את היצר מימין. שנית מכניע את היצר משמאל. המושג של יציאת מצרים, כאמור, זה לא הרגשה היא לא דווקא יציאה פיזית, מה שהמשרד כבר יצאו ממצרים, בלכו מיד ב-40 שנה, זה רק הרעיון. יש כאן כוונה לעניין רוחניות. מצרים זה מיצר ים, ים זה השכינה. כאשר אדם חוטא, הוא מכניס את השכינה למצוקה קשה מאוד, כי השכינה בצער גדול מעוונותיהם של ישראל, והיא אומרת, קלני מראשי, קלני מזרועי. כשאדם זוכר לעשות תשובה ומתקן מה שקלקל, מה זה גורם לשכינה
לצאת מהגלות. היציאת מצרים הזאת מוציאה גם את האדם עצמו מהתאוות של מצרים. מצרים הייתה בעיקר תאוות העריות, כמובן באור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש על הפסוק כמעשה ארץ מצרים שישבתם בה לא תעשו. כמעשה ארץ כנען שתראה נביא אתכם שם לא תעשו וחוקותם לא תלכו. ונראה כי לפי מה שהסמיך למצווה זה מצוות העריות, גם מה שאומר בסוף הפרשת יתאמו בחלה, כי בחלה נתמו הגויים שאני משלח מפניכם. הדברים מוכיחים מגינים כי מעשה ארץ מצרים, כי מעשה ארץ כנען ומעשה העריות. היציאת מצרים הזאת מוציאה גם את האדם עצמו מהתאוות של מצרים. במצרים הייתם בעיקר תאוות העריות, ולצאת ממנה זה מפתח ליציאה מכל הצרות. כי מי שנפל בבור הזה, זה עצמו מתכון את כל הצרות. וכל הצרות לא מכסים על הבור שהוא עושה. ומי שקדוש, אשריו. ולכן קודם כל צריך לתקן את הסעיף הזה. אני לא מתעסק יותר בדברים האפלים האלה. גם בפלאפון, זה שלוגעת מקומות אסורים חס ושלום. גם שולך לתחן הדלק, נכנס לחנות כלשהי. כלומר, זה משהו לא לעניין, זה איתו. סגור מיד העיניים. צריך לדעת, כל דקה של חסימת העיניים, אדם זוכר לאור הגנוז שהם כל מלאך ובירי יכולים לשער. תראו מה שכתב בצור ירום, חלק ב' פרק ח' עמוד 162. לשונו הקדושה, לעתיד לבוא רק על ידי קדושת העיניים, זוכים לראות את השם יתברך. אדם שלא שומר את העיניים, יתכן מאוד שיקבל שכר. הרי אין כיפוח, ייתנו לו שכר על תורתו, על צדקותו, על מעשיו. אבל לדבר עם השם, או לראות אותו, לא יזכה לכך בשום פנים ואופן. רק מי שעוצם אליו מאוד ברע, הוא מרומם משקוע, מוצדו צלעים יסגבו, לחמו ניתן ממיו נאמנים, מלך ביפיו תחסן עיניך. מרמה דרש בויקרא רבה פרשה כף ג' עוד י' ג', מצינו שכל מי שרואה דברר בה ואין נוזן עיניו ממנה, זוכה להקביל פני השכינה. מה הייתה מה? מוצא מנה ועוד בירה. מה קטעים בדברים? אליך ביפיו תחזן עיניך. עיניך תראינה ארץ מרחקים. וזה דבר שמפתח של הכל, וזה ניסיון הדור, ובדבר הזה צריך למסור נפש. תזכרו, על ידי קדושת העיניים זוכים לזיכרון. תראו מה כתב בבית יוסף ובן עזר כף א' עין פה צדיק. על ידי קדושת העיניים קדושת הפה זוכים למידת צדיק, צדיק יסוד עולם. ולכן כל תשובה שאדם עושה מרוויח שיוצא מהמיצר הזה, הוא זוכה ליציאת מצרים. כל יום אדם צריך לבדוק מה מצבו, מה עדיין נמצא במצרים, מערוות הארץ, בתאוות של שטות, עדיין הראש של אותו רופא מבולבל ומלסבלה, הוא כבר זכה שהמוח שלו זכה להיות חיוורה ככספה, כמו כסף טהור נקי מבריק נוצץ, ככה צריך מוח של יהודים. אסור שיעלה ליבו של איש או אישה איזה מחשבה זרה או נלוזה או משהו לא להשם. לכל איש נתן לשם כתובת אישה אחת אשתו, אשת נעורים. לכל אישה נתן לשם כתובת אחת בעלה. עוד לא התחתנה, תזכה, הלך, יבוא, יש טעות, הכל בסדר. לפי מידת התשובה והקדושה שמשלים לכל הצרכים שלו. אבל בזה אסור לחתום. גם יודע שהוא נפל איפה שנפל, התשובה והתיקון שלו, שגם יהרגו אותו, לא נופל עוד פעם. שומר למוח נקי וטהור, לב נקי וטהור, לב שמח, מוח קדוש, עיניים קדושות, פה קדוש, אוזניים קדושות. מותק מכל הווי של זבל, של תקשורת, שכל דבר לא נכון. פתאום רואה שנפתח לו הלב ללמוד תורה, לקדושה, ליראת שמיים. פתאום נפתח הלב של הבנים לעבודת השם, פתאום מתחילים להתעלות בכל מיני מישורים. כל זה תוצאה ישירה של קדושת האדם. האור הגנוז, לפי הצערה, מנסה תמיד להפריד בין המחשבה, הדיבור והמעשה של האדם. לכן אדם שרוצה לעבוד את השם יתברך, משלמות עליו להתאמץ, לחבר תמיד בין המחשבה, הדיבור והמעשה. אדם שנופל תעבוד קשה ועושה עבירות, גורם לשכינה לרדת למקי הקליפות, ולחיות שם בגלות. על זה אנחנו עושים תיקון חצות כל יום, בלילה.
אוי, אולם כאשר אדם מתעורר ועושה תשובה, מוציא את השכינה מגלות. דודי ירד לגנו להרוג את הבושם, לראות בגנים וללכות שושנים. זו העבודה שלנו, להרים את השכינה מהאפר, מהגלות. אדם שמקפיד לשמור את העיניים שלנו כמה דברים שאינם צנועים, כל שנייה ושנייה שנמנע מכך יסגלו הגנוס. כנה לאישה חייבת להיזהר 1,000 פעמים שלא להחטיא אף אחד. יצאת לעבודה, היא לא צריכה לצאת כמו זה לידית. היא לא אמורה להתחתן עם אף אחד שם, היא נשואה ברוך השם, גם לא נשואה שמשלח לה. היא לא אמורה לגרום לאף אחד להסתכל בה. הרגשה צנועה ונעימה זה משהו אישי, עדין מאוד. אם היא עוברת יש אחרי איזה ריח או רושם, או גרמה לי בשביל משוך את העיניים, תתן דין על זה. חבל, זה לא המקום שלה. היום יש איזה שיבוש הפוך. בבית היא נראית כמו איזה סמרטוט מהלך, ובחוץ נראית כמו איזה קלה. למה היא צריכה ככה? בבית היא צריכה לראות כמו קלה. שבעלה יבוא, ישמח בה, שלא ייתן לנה באחרת חלילה. שבעלה יקבל את המענה הנכון. אין אישה אלא לבעלה. בבית היא צריכה להיות הרבה יותר פי, 1,000 יותר טובה. בחוץ היא צריכה את המינימום. וזה מקום שאישה נכון, אשת חיל. אין לה כלום זולת קודשה ברכו ובעלה. וככה שומרים על הבית, שומרת על עצמה, שומרת על בעלה ושומרת על בניה. בטח בלב בעלה ושאלה לא יחסר. אישה שככה שומרת הקדושה שלה. מחשבה, דיבור, מעשה, שומרת על בעלה, אכפת לה, ערנית, זמינה. נוהגת בקדושה, בצניות, מדקדקת בהלכות שלה, במצוות שלה. בזכות זה יש שפע גדול בבית. זה מפתח שהכל תלוי בו, קדושת הבנים. העתיד, ההווה, הפרנסה של המחיים, הבריאות, כל מה שקורה סביב הנקודה הזאת. מי שקדוש בזה, קדוש בהכל. זה כן, השם לאור ברוך חיים לעשות רצונו, כי רצונו לא עובדו בלב ושלם. אמן כי נרצו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.